היום י"ב לחודש, פרק ס"ו בעמוד 116, פאז' 116, למנסח שיר מזמור. לכו נרננה אל אדוני, נריע לסור ישעינו, נקדם אפנה בתודה, בזמירו נריע לו, כי אל גדול אדוני, ונר גדול על כל אלוהים, למנסח שיר מזמור, הריעו לאלוהים כל הארץ, זמרו כבוד שמו, שימו כבוד תהילתו, אמרו לאלוהים הנורא מעשיך, ורוב עוזיך, יכחשו לך אויביך, כל הארץ, ישתחוו לך ויזמרו לך, יזמרו שמך סלע, לכו ראו מפעלות אלוהים, נורא עלילה על בני אדם, הפך ים ליבשה, בנהר יעברו ורגל, שם נשמח בו, מושל בגבורתו עולם, עיניו בגויים תצפנה, הסוררים, אל ירומו לעמו סלע, והלכו עמים אלוהינו, וישמיעו כל תהילתו, אשם נפשנו בחיים, ולא נתן למות רגלינו, וחמתנו אלוהים, שרפתנו כשרוף כסף, הביתנו במסודה, שמת מועקה ומותנינו, הרכבת אנוש לראשנו, בנו באש ובמים, ותוסיינו לרוויה, אבו ביתך ועולות, אשלם לך נדרי, אשר פסו שפתי, ודיבר פי בשר לי, עולות מחים על אלך, עם כתורת אלים, יעש ובחר מעתודים סלע, לכו שמעו ואספרה, כל ירא אלוהים, אשר עשה לנפשי, אליו פיקרתי, ורומם תחת לשוני, אהוון אם ראיתי ולבי, לא ישמע אדוני, אכן שמע אלוהים, יקשיב בכל תפילתי, ברוך אלוהים, אשר לא הסיר תפילתי מחסדו מאיתי. למנסח מנרינות מזמור שיר, אלוהים יחוננו יברכנו, יאיר פניו איתנו סלע, לדעת מרזרקך, לכל גויים ישועתך. ידוך עמים אלוהים, ידוך עמים כולם, ישמחו ירננו לאומים, כי תשבות עמים מישור, ורומים בארץ נחם סלע. ידוך עמים אלוהים, ידוך עמים כולם, ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים יראו אותו, כל אפסי הארץ. למנסח לדוד מזמור שיר, יקום אלוהים יפוסו אויביו, וינוסו משנאיו מפניו, כי ינדוף עשן תנדוף, כי ימס דונר מפני אש, יאבדו רשעים מפני אלוהים, וצדיקים, ישמחו יעשו לפני אלוהים, וישישו בשמחה, שירו לאלוהים. זמרו שמו, סולו לרוכב בערבות, בישמו ויעלזו לפניו, אבי יתומים ודיין אלמנות, אלוהים במעון קודשו, אלוהים מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות, אך סוררים שכנוסח יחר, אלוהים בצדך לפני עמך, צעדך ושמעון סלע, ארץ רעשה, אף שמיים נטפו מפני אלוהים, זה סיני מפני אלוהים, אלוהי ישראל, גשם נדבות תניף אלוהים, נחלתך ונלאת, חוננת, חייתך ישבובה, תכין בטובתך לעני אלוהים, אדוני ייתן עומר, המבשרות סבא הרב, מלכי סבאות, ידודון ידודון, ונבד בית תחלך שלל, אם תשכבון בין שפתיים, כנפי יונה נחפה בכסף, ועברותיה ברקרק חרוס, בפרס שדיים מלאכים בה, תשליך בסלמון, הר אלוהים הר בשן, הר גבנונים הר בשן, למה תרסדון הרים גבנונים, ההר חמד אלוהים לשבתו, אף אדוני ישכון לנזח, רכב אלוהים, ריבותיים אלפי שנען, אדוני ועם, סיני בקודש, עלית למרום שבית השבי, לקחת מתנות באדם, ואף סוררים, לשכון יר אלוהים, ברוך אדוני יום יום, יעמוס לנו אל ישועתנו סלע, האל לנו, אל למושעות, ולאלוהים אדוני למוות תוסעות, אך אלוהים ימחס ראש אויביו, חודקות שיער, מתהלך באשמיו, אמר אדוני מבשן אשיב, אשיב ממסורות ים, למען תמחס רגליך בדם, לשון כלביך, מאויבים מנהו, ראו הליכותיך אלוהים, הליכות אלים על כיו הקודש, תדמו שרים אחר נוגנים, בתוך העלמות תופפות, במקהלות ברכו אלוהים, אדוני ממקור ישראל, שם בנימין שעיר רודם, שרי יהודה רגמתם, שרי זבולון, שרי נפתלי, ציוע אלוהיך עוזיך, עוזה אלוהים, זו פעלת לנו, מאיכה לך על ירושלים, לך יובילו מלאכים שי, יער חיית קנה, עדת הבירים, בער לעמים, מתרפס בלעשי חשף, בזרעמים, קרבות יחפשו, יתה יהיו חשמנים מנים מצרים, כוש תריס ידיו לאלוהים, ממלכות הארץ שירו לאלוהים,
זמרו אדוני סלר, לרוכב בשמי שמקדם, וניתן בקולו קול עוז, תנו עוז לאלוהים, על ישראל גאוותו, ועוזו בשחקים, נורא אלוהים מקדשך אל ישראל, ונותן עוז ותעשומות לעם, ברוך אלוהים, מיתן מסיון, ישועת ישראל, וישוע אדוני שבות עמו, הרד יעקב ושמע ישראל, שבו צדיקים מאדוני, מהו זמי היצרן, ויעזרם עמו יפרלתם, ולתם ישרם יושרם, יחסו בו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. Amen.